פאיזה רושדי הייתה זמרת יהודיה שהתפרסמה במצרים בשנות ה-40 וזכתה להצלחה בכל העולם הערבי. אחרי מלחמת השחרור היא נאלצה לעזוב. למרות כל הקשיים הצליחה לייצר לעצמה קריירה חדשה וקהל אוהד גם בישראל. ביתה, השחקנית יפה תוסיה כהן, מעלה בימים אלה הצגת יחיד בתור מחווה לאימה. שלום לך. שלום. אני מבין את כבר העלית ההצגה הזו לפני כעשור ועכשיו את חוזרת איתה, נכון? נכון, ההצגה עלתה בפסטיבל תיאטרונטו 2000, זכתה במקום ראשון ורצה בהבימה כ4 שנים. ומקבלת הרבה מאוד מחמאות, אני חייב. זה באמת הצורך שלך להנציח את האימא שבשנות ה-40 קצת נשכחה והחליפה תרבות, באה למדינה חדשה, פילסה גם כאן את דרכה, כאילו הצורך כבת להנציח אותה? זה התחיל מזה, להנציח אותה. היא ביקשה, זה היה מין צוואה שלה. רציתי לעשות מונודרמה על כולתום לפני אלו שנים, וראיינתי אותה עליה, כי ידעתי שהם הופיעו ביחד. ואז היא התחילה לדבר על עצמה, ואמרה לי שיום אחד שאני אכתוב ספר או אשדר את זה או משהו. ולימים כשהייתי צריכה להכניס אותה לבית אבות, ובתור בת יחידה שהיא גידלה אותי, היא הייתה הבית, והבית הזה התמוטט מבחינתי. הכלי שיכולתי להשתמש בו כדי להתמודד, זה היה באמת התיאטרון, הכתיבה. זאת אומרת, כתבת את ההצגה עבורה ועבורך. עבורה ועבורי עם איריס שביט. אז זה התחיל מזה שזה היה מחווה. היא מספרת על עצמה. היא מספרת על עצמה. אגב, היא הופיעה עם כולתום? היא הופיעה, כן, כולתום הייתה כבר יותר מבוגרת, ואימא שלי הייתה באיזושהי להקה, שהם היו להקת החימום. היא חיממה את כולתום, במילים של היום. אוקיי, אז מה היא מספרת על עצמה? היא מספרת על עצמה, ואז באתי עם הרעיון הזה לתיאטרונטו. אמרו לי, זה מקסים, אבל אין פה דרמה, תכניסי את הדמות שלך. ואז הכנסתי את הדמות שלי, וזה הפך להיות מה שזה היום. הצגה על יחסי אם ובת, אם קרייריסטית שמעדיפה את הקריירה שלה על פני היחסים עם ביתה. היחסים מהילדות של הבת ועד הרגע שהיא מכניסה אותה לבית אבות. כשזה פורס לפנינו את המוזיקה ואת החיים הצבעוניים של האם, והשחרור של הבת, ההבנות, הסליחה. אז זה הרבה יותר מורכב מאשר אימא זמרת מפורסמת במצרים, יש פה עניין משפחתי. הסליחה, אני מבין שסלחת לה, זאת אומרת שהבנת אותה. סליחה זה מה שאני מבינה בשנים האחרונות, שסליחה זה תהליך, שאני לא יודעת אם הוא מסיים אי פעם, אבל זה רובד ורובד מתנקה, ככל שאתה מתבגר ומבין דברים. אבל הסליחה זאת החלטה שאתה צריך לעשות כל פעם מחדש. וקיבלת אותה. תגידי לי בדקה שנשארה לנו, איך היא הצליחה להמציא את עצמה כאן מחדש, בתרבות אחרת, במדינה אחרת, נעקרת מהמקום שבו מכירים אותה כעולה חדשה, בשנות ה-50 המוקדמות, שזה לא היה נעים במיוחד? היא פשוט נצמדה למה שהיא יודעת לעשות, היא אהבה לשיר, היא עשתה את זה, היא התפרנסה מזה. ואגב, אני ממשיכה לעשות את מה שהיא אהבה, גם אני שרה. ירשת ממנה קצת את היכולת הזאת? ירשתי ממנה, אני שרה, יש לי מופע שנקרא מהנילוס באהבה, שאני מופיעה איתו עכשיו בתיאטרון ערבי-עברי. יש את ההצגה הזאת, אגב זה הערב, אנחנו ביום שלישי בהבימה, ב9 בערב. אגב זאת הצגה לכל אדם, אשכנזים, ספרדים, זה לא קשור בכלל. לכל המשפחה, לכל גיל, לכל עדה. במיוחד לאימהות, אימהות עובדות קרייריסטיות. יחסי אם בת, וכפי שאמרתי, ביקורות מצוינות. יפה, תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה רבה לך.